Shani Mayinu Yachad, Ken Hayta Zot Ahava. כשסיימתי את הבית ספר התגייסתי לצבא. באותו היום בבקום שרציתי רק רבי, אך בתוך תוכי ידעתי שתמיתי איתי, שהתקשרתי להודיע שאני סוגר שבת. אז אמרתי די נימסתי לך קרבין עם את גוללת, את גוללת שזוגות הלוחמים צריך לזרוק אותם בעזה להיות זונות של שמעתי את הבשורה שבזמן החסד ג'בליק מזדיין מהקריה שחוזר כל יום הביתה ועושה שם בצונות וכשהוא תוכן אותה אני תוכן שמירות על כל אלה, על כל אלה הזוגניקים המזדיינים צריך לחזור